Quando ho realizzato 5 videocamere distrutte assieme a Emad, ho pensato: come posso creare un film carico di emozioni mantenendo un tono dolce? Un tono che offra allo spettatore, qualunque sia la sua opinione politica, l'esperienza emotiva di quel che significa vivere sotto occupazione. Per me è molto importante far vedere il film in posti diversi a un pubblico più eterogeneo possibile, incluso quello palestinese. È importante in special modo farlo vedere qui, in Israele. شو هاب؟ خلاص ابعدوا. بعد وين رحت انت؟ هلال. جدار؟ شو؟ It's very important for me to show the film in a diversity of places, to a range of audiences. In particolare i giovani israeliani, perché tra pochi anni avranno l'obbligo di fare il servizio militare. לא מזמן באמת לא היה לי בכלל חשיפה לנושא הזה. והחשיפה הרבה לכל מה שקורה שם בשילוב של זה, הכל מקושר לסיפור אישי של בן אדם, זה... כן, זה היה מצמרר, לא ידעתי מה... לא... זה היה פשוט... אין לי מילים איך להסביר את זה. זה מציאות נורא מייאשת. וזה שבכל זאת, כל יום שישי, כאילו, הם קמים והולכים להפגין. זה מדהים. حكيت الجيش بيجي في الليل بالأخص للأولاد. هذه طريقتهم عشان يجبرونا نوقف الاحتجاجات. אנחנו בגיל הזה שאם אנחנו היינו גרים בבילין אז היו דופקים לנו בדלת באמצע הלילה והם מספרים לנו שאנחנו זורקים אבנים. ואני חושב שלמה? למה? בגלל שאני נולדתי כמה קילומטרים לכיוון השני. האנשים שנעצרים באותו היום נגיד בלי לפעמים עושים את זה רק בשביל החיילים להפחיד אנשים. כל פעם יש איזשהו גל של כניסות של חודש או חודשיים שנכנסים ועושים המון מעצרים, כי המפקד באזור החליט שעכשיו הוא רוצה, הוא הולך להפסיק את ההפגנות, וזה הדרך שלהם לעשות. וכנער לא סיפרו לי שום דבר מהדברים האלו. והייתי בסביבה שמדברת על מה שקורה, כמו שתיארתם פה גם כן. ובאיזשהו שלב הרגשתי נבגד, שבעצם הסתירו ממני לאורך כל השנים. הכי חזק שאני הרגשתי זה פשוט כעס כלפי החיילים, פשוט הרגשתי כעס כלפי הצד שלנו, הרגשתי פשוט כל כך כעסתי על איך הם התנהגו, ופשוט היה לי כל כך קשה לראות את הצד שלי כביכול, שאני כן בכל זאת מזדהה עם הצד שלי, ואני ישראלית ואני גם לא מתביישת בזה, אבל כשראיתי את החיילים ככה זה פשוט הרגישתי כל כך רע, ופשוט רציתי לא יודעת, פשוט... לא מדברים איתנו על נושאים כאלה בבית ספר, ואני תמיד רואה את זה כאילו קצת אולי בריחה, אולי צנזורה, אני לא יודעת, אבל זה משהו כאילו ילדים לא לומדים לחשוב. אם הילדים האלה יכולים לראות את זה ולהתמודד עם זה פנים מול פנים, אני לא חושבת שיש שום סיבה שילד בגילנו לא יכול להתמודד עם דבר כזה. בטח שיש את הרוח הזה של הילדים שרואים אותם על המסך ומחייכים ורואים שזה ילדים שמתמודדים כל כך יפה עם דברים כל כך קשים. אני חושבת שזה ממש חשוב שהחינוך מתחיל עוד בנוער, ומשרד החינוך הוחלטה על איזושהי צנזורה שאפילו אין לנו איזשהו דרך להתערב בה או... בזה שהם לא מראים שום דבר הם בעצם נוקטים עמדה מאוד ברורה, כי הם חוסמים את הצד של הסרטים האלו, אבל דברים אחרים כן מכניסים. בשגריר ישראל בבריטניה נפתח מבצע שלום הגליל. המבצע בלבנון הידרדר למלחמה גם עם סוריה. צה"ל רשם מספר הישגים צבאיים מרשימים, כמו שיא עולמי להפעלת מטוסי אויב בקרבות אוויר. 79 מטוסי אויב ו0 עבודות לחיל האוויר. תודה רבה, זכות גדולה להיות כאן. נהנה ביחד. בעיקרון המבצע הזה זה יוזמה של החיל הירוק בשיתוף עם חיל האוויר. המטרה היא, כמו שאמרתי, ליצור את הקשר הזה, את החיבור לצבא,
בדרך עקיפה זו או אחרת גם כנראה למנוע תופעת ההשתמטות, להעלות את המוטיבציה לגיוס לצה"ל. מעבר לזה, להציג את כל ההישגים של מדינת ישראל, לחזק את תחושת הגאווה הלאומית. סבבה, אז היה לנו פה ערכים בעצם שמובילים אותנו. אם זה האחדות, ברגע שאתם רואים שכולם מאוחדים, אפשר בעצם לנצח ולעשות משימה. אם יש לנו דבקות במטרה, אם יש לנו איזושהי מטרה מסוימת ואנחנו דבקים בה ואנחנו עושים הכל למען הצלחתה ולמען הישג היעד הנדרש, אנחנו משיגים אותו. זה כפר קטן, כל ישראלים שזה כפר, כל ישראלים זה ישראלי, רוצה שלום. احنا وبالاسرائيليين اولاد العم يعني عود حبيبي انت ليك من بو واحنا ليك الكفار شلانو انا ولا تمام شوف יריתם קוראים בישראלי, פושעים! תביאו אמבולנס עכשיו! הוא שם אותו חבל מדמם! אני מאוד רוצה להראות את זה בבית ספר שלי, בשכבה, לפחות בכיתה שלי, וזה כל כך חשוב בעיניי לעשות את זה, ואני חושבת שזה באמת חובה לכל בני אדם לראות את הסרט הזה, כי זה משנה את החשיבה בשעה. השאלה שלי זה מה אני אמור לעשות אחרי שאני רואה את הסרט הזה, או מה אני אמור לעשות בכלל כדי לשנות את זה. בגלל שהסרט הזה עבד עליי, בסרט אני הרגשתי שאני רוצה לשנות את זה, ומה עכשיו אני עושה. תמיד בישראל חופש אקדמי וזה, והנה אנחנו רוצים להראות ושבגץ, אז תמיד מפרסמים דברים, וישראל דווקא מעוניינת, ולהראות דווקא מראה עד כמה ישראל היא ליברלית, וישראל זאת אומרת אין לה בעיה לקחת קרדיט על זה, אבל ברגע שזה הגיע לחינוך, דווקא החינוך זה האמצעי של הממשלה ושל הצבא, שהגיעו החיילים שלא מבינים כלום אחר כך, שיקבלו את השטיפות מוח של הצבא. אני חושב שאם הסרט יקבל איזה פרס משמעותי, משהו שיביא לו פרסום בתקשורת הישראלית, זה יגיע גם ליותר אנשים בחברה הישראלית, אבל גם לנוער שישמע על זה, אולי מורים פתאום ידברו על זה רק אם הם מזכירים את זה, וגם נוער שכבר rאה את הסרט אולי ירגיש יותר בנוח lessapere לחברים. Dopo la proiezione, parecchi studenti hanno detto che aver visto 5 videocamere distrutte ha cambiato completamente il loro modo di pensare e che avrà un'influenza determinante sulla loro vita. Mi auguro davvero che con il vostro aiuto potremo portare questo film ad altri giovani israeliani.